שמי אייל, אנחנו נמצאים במספרת אייל רנדי, בשכונת קטמון, ירושלים. אני בתחום כבר 19 שנה, המספרה שלי היא מספרת בוטיק קטנה ואינטימית, היחס הוא אישי ומקצועי, החל מהדיאגנוזה ועד לגימור המושלם. מתמחה בעיצוב שיער, תספורות, כימיה והחלקות וגם בתספורות גברים וילדים. אני משתמש בחומרים של החברות המובילות לוריאל, שוורצקוף ואינדולה. מספרת אייל רנדי, אשמח לתת לכם שירות, תודה ולהתראות.